שלום, היום אני אכין סרטון על הדברים על הצעצועים שהגיעו מחוץ לארץ וצעצוע מסרט אחד. טוב, בואו נתחיל. יש לי אותה שהיא ממקדונלדס, קיבלתי אותה, קוראים לה ג'יג'ט או משהו דומה, ואני מאוד אוהבת אותה ואהבתי גם מאוד את הסרט. והיא ממש חמודה וכיפית. טוב, נמשיך. הדבר הבא זה הוא צומצום. הראיתי לכם, היה סרטון שהראיתי לכם אתמול על צומצום שלי. והנה המדבקות. זה החמור, זה הג'יני, זה אלאדין, זה הארנב מאליסה, זה... אני שוכחת שמות. סליחה, אני שכחתי אותו. והנה חצנים, הנה הארנב, הנה חבר של פינוקיו, הנה סינדרלה, הנה הדג של פינוקיו, הנה החזר מצעצוע של ציפור, הנה אותו אני לא מכירה. תרשמו לי בתגובות. וגם אני רוצה לעשות החלפה עליו. אז מי שרוצה להחליף איתי עליו, על בובת זהב, אז הוא מוכן להירשם אליי ואני אחליף איתו. ומה שאני אהבתי את הצומצום האלה, הם כאלה סקווישי וחמודים, ופשוט הם מה זה חמודים. סליחה שיש לי רק שתיים, כן, אבל עוד מעט יהיה מלא וממש חמודים. אז מי שיצא לי ואם הוא רוצה אותו, אז מוכן להצטרף אליי ואני אעשה איתו חלפה רק על זהב או כסף, ואו על בימקס. וגם עכשיו אני אראה לכם את כל הפוקוס. הנה כל האוסף צריך לאסוף, וגם ממש בא לי את סטיץ', כן? בא לי להביא את כולה. ואם אתם רוצים, תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון על כל המשחקים מהקינדרים והמיצי שוקולד. יש לי מלא, אז תגידו לי. ואני אעשה גם סרטון על צומצום של הארטיקים. טוב, ויש את הפוני הזה. גם יש את הפוני הזה שהוא מחוץ לארץ. הנה. שפשוט אני שוכחת את השם שלו. את השם של החברה הזאת שעשתה אותם. ואני קניתי אותו בסטוק.
כשאתה פותח, יש את הקלף הזה שהכל ככה רשום שם בערבית, גם השם שלו רשום בערבית. הנה. טוב. אוי, סליחה. אני אראה לכם. נכון, אתם רואים כל מיני אפשרויות. אני אראה לכם. זה הפיל. זה כבר כמה שנים אצלי. חצים כזה. זה רגע שנתנו בערב. וזהו. גם כן גרוע איתנו. וזאת אני הקטנה. קטנה כזאת. פלסטית. אני אבל אני נולדתי בישראל. טוב. אז מקווה שנהנתם. אני אעשה עוד סרטונים. תרשמו לי בתגובות, תעשו לייק, תשתפו, אל תגידו תגובות רעות, כי זה ממש לא יפה. טוב, ביי. מה?